שלום לכולם, אנחנו כאן בעוד פרק של מעצב אחד, שלוש שאלות, והיום אנחנו מסתכלים על הפרויקט מזווית קצת אחרת עם מירב פלברג, צלמת אדריכלות ועיצוב פנים. היי מירב. היי. בסדר, מה נשמע? מצוין. אז ספרי לנו קצת מירב, קודם כל תציגי את עצמך וגם מה האג'נדה שלך שאת עושה פרויקט של צילום אדריכלות ועיצוב פנים. אוקיי, אז שמי מירב פלברג ואני בת 43 ברחובות. מזה 9 שנים צלמת, ראשית דרכי התחלתי בתור צלמת הריון משפחה וילדים, ולפני 3 שנים חיפשתי לעשות הסבה במקצוע והתאהבתי בתחום של צילום עיצוב פנים ואדריכלות. בעצם בנימה אישית חיפשתי מעצבת פנים לדירה שרכשנו, ובאמת חשפתי לעולם של עיצוב הפנים, וזה שווה את ליבי. הלכתי ולמדתי צילום אדריכלות ועיצוב פנים, ומאז אני בעצם מצלמת בתים יפים. וואי, מדהים. אז בעצם נחשפת לזה מעצם זה שרצית לעצב את הבית שלך. נכון, נכון. איזה מדליק. בעבודה שלי אני משתדלת לעבוד בתאורה טבעית, גם הפלאשים שאני מביאה וגם התאורה הרציפה שיש בעצם בפרויקט עצמו. השאיפה שלי באמת זה לעבוד בשיתוף פעולה מלא עם המעצבת, כאשר אני משוחחת לפני כל פרויקט עם המעצבת, וזה בשביל מה שנקרא להרגיע אותה, להביא אותה ליום הצילומים, כשהיא יודעת מה צריך להיות, כי יום הצילומים הוא יום מאוד לחוץ ומלא עשייה, ככה שהיא כבר יודעת בדיוק איך הפרויקט הולך להצטלם. ספרי לנו ככה על איזשהו פרויקט צילום שזכור לך במיוחד, או משהו שהיה אהוב עלייך מאיזושהי סיבה. אוקיי, אז אני אספר לכם על פרויקט שצילמתי בנווה אילן, מקום מאוד פסטורלי ליד ירושלים. זה בית שנבנה על ידי מעצבת תהליך של בנייה ירוקה, כאשר כל הבית בנוי בצורה הפוכה. החלק, המפלס העליון, שזה בעצם כניסה לבית, מורכב בעצם מחדרי השינה וחדר הרחצה, ויש ירידה למפלס התחתון, שזה בעצם החלל הציבורי, מורכב בעצם בסלון, פינת ישיבה ונוף מרהיב להרי ירושלים. וואו, נשמע באמת מטורף. מה בצילומים של הפרויקט הזה? זאת אומרת, ספרי קצת מהנקודת מבט שלך כצלמת. אז קודם כל אהבתי שהבית מתוכנן ופרקתי מאוד לבעלי הבית עצמו, שאני בעצם משפחה עם 4 ילדים. יש אי מאוד גדול, במטבח, שבעצם מה שנקרא תופס את המיין של הבית. אי כזה לא ראיתי באף בית שצילמתי, באמת הוא יוניק ומיוחד ומיוצב באמת על פי תכנון של המעצבת פנים, לבש שלו מאוד ייחודי עם קו כחול, עם שיעורים של ירוק, וזה באמת הפיס של הבית. וואו, נשמע באמת מאלף. כן. הצילומים שלך, את בדרך כלל, כשאת מצלמת נגיד את הגופי תאורה בבית או את החלל עם הגופי תאורה, את מדליקה את הגופים בצילומים או שאת משאירה אותם קבועים? אז שאלה מצוינת. השאיפה היא תמיד לצלם באור טבעי, זאת אומרת לא להשתמש בתאורה שהיא תאורה רציפה, שזה בעצם גופי התאורה, מהסיבה שגופי תאורה לכל אחד יש טמפרטורה שונה. וזה מאוד משפיע על הצילום. אז השאיפה היא לצלם באור כבוי, אבל אני נותנת אינפוט ותשומת לב כמובן לגופי תאורה שהם מיוחדים. יכולי לתת איזשהו טיפ כזה לצופים, מי שרוצה נגיד לצלם את הבית שלו, משהו לא בהכרח מקצועי, אבל ככה איזה טיפ איך להתכונן לזה, איך
לא יודעת, לעשות את זה נכון יותר. אז אוקיי, יש לי טיפ מצוין. בזמן שמצלמים את החלל, חשוב כמובן שיהיו זוויות רחבות, וכל מיני זוויות שבאמת המחישו את הסיפור של החלל עצמו, אבל אני חושבת שהטיפ הכי טוב, וזה לא לוותר מעצבות, לא לוותר על צילומי תקריב. צילומים של חפצים מסוימים, אם זה תמונות, אם זה שטיח מיוחד, אם זה תמונה מיוחדת, לצלם אותה מקרוב, אם זה אפילו טפט, טקסטורות, פרזולים. בעצם הדברים הקטנים האלה הם בעצם הדברים שמספרים את החלל ומוסיפים נופח אישי לפרויקט עצמו. תודה רבה מירב, היה ממש מעניין להכיר ולשמוע ככה את הדברים מזווית קצת אחרת. תודה רבה לכל מי שהיה איתנו, ונתראה בפרק הבא. ביי!